דוב נשר, המכונה גם בוריס או ברלה, נולד במונטווידאו, בירת אורוגוואי, בשנת תרצ"ז 1937. להורים בן ציון הלל וחיי שרה אורלוביץ', אח לדינה ואריה. בשנת 1958 הגשים את חלומו ועלה לארץ ישראל. דוב התחתן עם שילה והם קבעו את ביתם בעין צורים. בקיבוץ דוב מילא שורה של תפקידים, גנן, רכז קניות, עבודה במפעלים ועוד. לדוב ושילה נולדו 4 ילדים, מלכה, יאיר, יוסי ועמוס, ומהם זכו ל12 נכדים. דוב דאג תמיד להיות מעודכן, ברדיו, בעיתון, בטלוויזיה ובמחשב. דוב גם דאג תמיד לחייך. בוריס וליאון, לא ברלה ולא זה, אלא בוריס וליאון. כמו כל אחים, היינו רבים. היה לנו בבית מן עליית גג כזה עם חדר שם. היינו עולים שם, היינו רבים, היינו סוגרים את החדר שאף אחד לא יבוא להפריע לנו. הכדורגל שלהם היה השיא של שיא. מאוד אהבו כדורגל. שיחקו מאז שהם היו קטנטנים עם כדור עשוי מסמרטוטים. הם היו הולכים לכדורגל וסטדיו סנטנריו. לפעמים הלכתי למעלה, אמרתי, ברלה, למה אתם רבים על כדורגל? מה קורה פה? הוא מהפניארול, הוא מהנשיונל. היו 2 קבוצות עיקריות באורוגוואי, נשיונל ופניארול. ברלה היה מפניארול ואני הייתי אוהד של נשיונל. היינו רבים גם על זה. היה בית קולנוע לא רחוק מהבית שלנו. היו נותנים 4 סרטים אחרי הצהריים, אחד אחרי השני. גם ברלה וגם לייבלה תמיד היו מצליחים להתפלח. אז יום אחד באנו אני, ברלה, ועוד מישהו. ברלה והשני נשארו בחוץ ולא נכנסו אותו יום. אז הם התחילו, סתם שימם להם, התחילו להוציא אוויר מגלגלים של מכוניות. בא מישהו תפס את השני, לא את ברלה תפס. כשחקרו אותו, שאלו אותו מי היה איתך, הוא לא ידע להגיד מי היה איתו, או ברלה או לייבלה. אז באו משטרה הביתה, לקחו את שנינו. בני עקיבא היה כל המסגרת של חיינו למעשה. כמובן שדיברו הרבה על העלייה לארץ, על חלוציות, על הגשמה. היו נותנים לנו שיחות על הארץ, על הקיבוצים. זה היה ברור שהמטרה הסופית זה עלייה לארץ ישראל ולקיבוץ. ב-1955 ברלה יצא למכון. זה חבר'ה בוגרים שהולכים להיות מדריכים בתנועות הנוער, בכל התנועות נוער, שבאים לישראל, שם למדנו מהכל, היסטוריה וגיאוגרפיה ותנ"ך וציונות וכל הדברים הקשורים לארץ ישראל. עלינו על אונייה מפוארת ביחס לאותם זמנים עם עוד 500 נוסעים. הנסיעה ארכה כ-17-19 ימים. הגענו לחופי חיפה וההתרגשות הייתה עצומה. אחד משיאי ההתרגשות בחיי. מי שנולד בארץ לא יכול לחוות חוויה כזאת. זאת התרגשות עילאית. נדמה לי שהתרגשות כזו כמעט ולא הייתה כמוה. הגענו לירושלים, למכון למדריכי חו"ל. היו 120 צעירים מכל העולם. התחלנו ללמוד. הלימודים היו די מעניינים, חלק יותר, חלק פחות. למדתי עברית עם אלו שידעו לדבר, אבל לא ידעו לקרוא ולכתוב. אני כבר ידעתי לקרוא. למדתי בישיבה כמה שנים מאז שהייתי בן 12. בירושלים למדנו 10 חודשים, ועוד חודשיים היינו בקיבוץ שלוחות להכרת הקיבוץ. שם התחלנו להכיר מה זה קיבוץ. נו, תשאלי מה זה קיבוץ? אחרי שנה הוא חזר לאורוגוואי,
והיה שם מדריך. חזרתי ל3 שנים באורוגוואי, בעצם חזרתי ל2 אבל אז נשארתי עוד שנה כי ביקשו ממני מהתנועה. בשנה האחרונה ההורים שלי ולייבלה כבר נסעו לארץ ונשארתי לבד. ברלה נשאר איתנו. המטבח של דינה לא היה כשר. אני הייתי קורא לו, הביצה הקשה הגיעה. 24 חודשים, הוא אכל או ביצה קשה, או קשקש, אין סלט, וזה היה האוכל שלו. הגעתי לארץ שוב לחיפה. חיכו לנו אנשים מעין צורים ולקחו אותנו לקיבוץ. באונייה אכלנו כל הזמן ביצים וזיתים. חשבנו שנגיע לקיבוץ ונקבל משהו אחר. הגענו לקיבוץ ושוב קיבלנו ביצים וזיתים. מיד לקחו אותנו לעבודה. היה לי די קשה להשתלב בעבודות פיזיות, לא הייתי רגיל לזה. אני הגעתי לעין צורים במסגרת מכון למדריכי חוץ לארץ, ואחד מהימים הראשונים, איזה יום שישי אחד, שמו אותי לעבוד במטבח, והוא גם עבד במטבח, עבדנו יחד קצת, והיה לו זקן קטן כזה, ודיברנו כמה שיכולנו, העברית שלי הייתה אז מאוד עילגת, והוא לא ידע אנגלית, וכמה שיכולנו דיברנו. אחר כך באותו ערב יצא לי לעשות תורנות. היה אחד שעשה תורנות איתי, אותו אחד שעבד איתי בבוקר, אבל לא, הוא הוריד לכבוד שבת את הזקן. הלכתי, החלפתי בגדים, רצתי חזרה לחדר אוכל, אני באה לשולחן איפה שאני ראיתי אותו, ופתאום הוא היה שוב עם זקן. ואני לא הבנתי מה קורה. עד שתפסתי שזה תאומים, ואחד זה ברלה, אחד זה לייבלה, וככה הכרתי אותו. מה שהכי זכור לי בילדות זה לנסות לדעת מי זה לייבלה ומי זה ברלה. וכל פעם הייתי עושה לי סימן אחר, וכל פעם הייתי מתבלבלת מחדש. שנים החברים לא התבלבלו בין ברלה ללייבלה. כשלייבלה התחתן, אז ברלה כתב פה פתק, אני לא החתן. היינו עושים קונצים עם אנשים גם כן. שאחד היה סדרן עבודה, השני היה נותן חופש. כשאבא היה רכז קניות, אז לייבלה הבטיח לכולם שהוא יקנה להם כל מיני דברים. עמוס לא היה מתבלבל, הוא יודע מצוין. אחד הוא היה קורא אבאלה, והשני בייבלה. אני טיילתי בתל אביב. ברלה היה מרכז קניות, והוא היה אוכל שם באיזה מסעדה, אני יודע איפה. אז יום אחד אני נוסע לתל אביב, אני הולך ברחוב, אחד תופס אותי ככה, הוא אומר לי, למה אתה כבר לא בא לאכול אצלי? הרבה הם לא דיברו, שני אחים ביחד. לייבלה אמר לי, אני לא צריכים לדבר, אני יודע מה הוא חושב, הוא יודע מה אני חושב. אז בשביל מה לדבר? ההורים שלי לא הסכימו בשום אופן שאני אשאר, התעקשו שאני אחזור, וכשהגעתי חזרה, דבר ראשון אבא שלי לקח את הדרכון שלי, ואז בארצות הברית היה אי אפשר להוציא דרכון לבד לפני גיל 21. סבא טען, ואז בצדק, שהחיים הרבה יותר קלים בארצות הברית. אנחנו גרנו בצריפים, מקלחת באיזה פחון 100 מטר מהצריף, זה לא היה פשוט כל כך. ואבא בשום אופן לא הסכים, והוא היה להוט על קיבוץ. ממש, אומנם צחקנו עליהם וזה, אבל הם היו ציונים אמיתיים, הם באו באמת מתוך אידיאולוגיה. התנאי היחיד שהם היו מוכנים שאני אעלה ארצה זה אם החתונה יהיה בארצות הברית. ואבא אז ביקש מהאספה בעין צורים לאשר לו את הנסיעה. אמרו שהם נוסעים להתחתן בארצות הברית. א' הייתי בשוק, איך לא מתחתנים בקיבוץ. אז לא כל כך הבנתי את הבעייתיות בזה. רק אחר כך שהייתי חברה כאן הבנתי את זה. כמה שזה כן היה מסובך.
עשינו את החתונה שמה. כשהוא היה שם מתחת לחופה, הטבעת של החופה נפלה לרצפה ונכנס לאיזה ביוב שם. ולא היה לנו טבעת. היה יום ראשון שם, כל החנויות סגורות, אי אפשר לקנות טבעת אחר. ובסוף קנינו את הטבעת של סבתא שלי, אבל אחרי הטקס החזרתי לה את זה, לא לקחתי את זה איתי. כשהגענו ארצה, היא חיכה לנו מברק, אל תקנו טבעת, הטבעת בדרך, מצאו את זה למחרת. זה הדבר הכי נורמלי שאתה יכול לצלם את זה, לקרוא עיתון. אני נכנס עכשיו בתור ילד הביתה, הדבר הראשון שאני רואה זה את אבא יושב על הספה, עם הרגליים למעלה, קורא עיתון. הוא מרגיש שמישהו נכנס, הוא מוריד שנייה את העיתון, מסתכל, מוודא שזה אני, רבע חיוך על השפתיים, חוזר לעיתון. זה אבא. היית יכול להיכנס לבית שלנו, לראות את אבא קורא עיתון, במדור מסוים, היית חוצה את הדשא, נכנס לבית השני, רואה את לייבלה באותה תנוחה, על הקורסה שלו, קורא את אותו עיתון, באותו מדור, הם היו מאוד מסונכרנים. ברגע שהיה מחשב, הוא היה מכור, הוא היה קורא את כל העיתונים, עיתונים בעברית, באנגלית, בספרדית, ביידיש אם הוא מצא. הייתה לו חיבה מאוד גדולה לרדיו, בעיקר לרשת ב', אקטואליה בכלל ורשת ב' בפרט. ואיפה שהוא לא היה הולך, לאיזה חדר בבית שהוא לא היה הולך, הוא היה צריך להדליק רדיו עם החדשות. ותוך שעה-שעתיים, מרגע שהוא חזר מהבית, כבר היה מכשירי רדיו דולקים בכל הבית. הוא גם היה נרדם תמיד מול הטלוויזיה, הוא אף פעם לא קם והלך לישון. הוא תמיד היה נרדם מול הטלוויזיה, ואז כשאמא הייתה מכבה את הטלוויזיה, הוא היה מתעורר מזה שחיבו לו את הטלוויזיה, והיה הולך לישון. לא, קודם היה שואל למה קיבית את הטלוויזיה. זה נכון. ואחר כך הולך לישון. הוא אהב מאוד ידיעת הארץ, גיאוגרפיה, טיולים שהיו. הוא הלך לשיעורים שנים בהרצוג. תמיד היה יושב בשורה הראשונה, ותמיד היה מוסיף למרצה ידע משלו. ברלה היה אחד שאהב לשאול שאלות, והוא קיבל תשובות. כל שאלה שרציתי לשאול אותו, ידעתי שאני הולכת אליו בשיא הצניעות, בשיא הענווה, היה מסביר לי. בתקופה שהוא עשה דיאליזה, והוא היה צריך לקחת איתו משהו לקרוא, הייתי משתגעת לחפש לו משהו, כי רומנים הוא לא רוצה. ומושבניק הרבה פעמים היה קורא אותו סגנון שלו, אז תמיד שמושבניק היה מחזיר ספרים, הייתי שואלת אותו מה זה אם ברלה ירצה את זה. וקרה לי גם אחרי שאבא נפטר, שמושבניק נכנס עם ספרים, והתחלתי לשאול אותו אם הוא חושב שברלה ירצה לקרוא את זה. קרא לי עמוס, על שם עמוס הנביא. שעמוס הנביא הוא נלחם בפרות הבשן. כאילו הוא נלחם באריסטוקרטיה, הוא היה מאוד כביכול סוציאליסט, עמוס הנביא. וככה הוא קרא לי, ובאמת בשיחות שהוא היה מדבר איתי, באמת התגלה פתאום כל הפן הזה של האידיאולוגיה, של הפשטות, של השיתוף, נגד המעמד הגבוה הזה, לחיות חיים פשוטים, הוא ממש ראה בזה אידיאל. הוא היה אדם שכשהוא רצה משהו, הוא היה יודע להילחם עליו. הוא נלחם אז על תקציב כולל, מהפכה. תקציב כולל זה מה זה בקיבוץ, תמיד לכל דבר, למכנסיים היה תקציב, לבגד היה תקציב, לכל דבר היה תקציב. למרות שהוא היה קיבוצניק בכל רמ"ח איבריו, בכל אופן הוא נטה לאותו כיוון של השתחררות קצת הפרט מהלחץ של הקבוצה. ולכן הוא מאוד תמך בעניין השינויים שהיו אז במשק. ברלה, תגיד לי, אני מצאתי את זה פה על הכביש. אתה יודע של מי זה?
רגע, תגיד לי, אין צורים, זה אלי עם המים? חמישי, אבא היה שוטף את הבית. אבל מה זה היה כרוך בלשמוע אורטוריות של הנדל? וכל מיני אופרות ומוזיקה קלאסית. וזה היה קשה בימים שלא היה לאן לצאת מהבית. אני זוכר שהוא שתל את העץ פקן. אוקיי. היה עמוד אחד דק כזה, שאני חושב בשביל לשתול עץ צריך חזון, כי זה לא משהו שאתה רואה. 1976. והיום זה עץ ענק, ואני זוכר אותו שנים אחר כך, אוסף את הפקנים, יושב בבית, מפצח אותם אחד אחד, ואוכל אותם, כי אמרו לו שצריך אגוזים, אז הוא אמר, אני לא אלך לקנות אגוזים, יש לי פקנים. בתור ילד, אם נגיד אני מקבל איזשהו מכתב לא נעים מהבית ספר, או משהו שצריך חתימת תורים, אז ברור שהולכים לאבא. כי הוא פשוט חותם ושולח אותי, הוא לא מתחיל לחפור מה זה, למה וכמה. בארוחות של שבת הוא מקבל את העוף המכובס. אז כשהיה גם עוף לכל הקיבוץ, אז הוא אוכל גם את העוף המכובס וגם את העוף הרגיל. זה לדיאטה וזה בשביל הטעם. סבא שיחק איתנו מחבואים. אני עוד לא ספרנו. ואז כשהתחלנו לחפש ראינו אותו לוקח קיסם ומנסה להסתתר מאחוריו, כדי לא לקום. הרופא שלו אמר שהוא צריך ניתוח לב. הכל הסתבך מאותו רגע של הניתוח. התחילו איזה פצע שהזדהם ברגל, הגענו לקפלן ואמרו, צריך לחתוך את הרגל, ככה במקום. ניסו לעשות עוד איזה טיפול, זה לא הצליח, והרופא אמרו שהוא צריך לקרות את הרגל על מנת להציל את אבא. ואז אבא שלי בעצם אמר, חבר'ה, אני לא רוצה. אני מאוד הבנתי אותו. ולראות אותו סובל ככה, ושהוא הרגיש שלא מתייחסים עליו בבית חולים, שהוא לא שווה שום דבר, ושהוא חתיכת מהריהוט, ולא דיברו איתו כמו דיברו איתו בצורה שהוא הרגיש שזה מזרזר, והוא מאוד לא רצה את זה, הוא לא רצה להיות תלויה באנשים, והיה קשה לראות את זה. אני אמרתי לעצמי שאני אכבד כל החלטה שלו, יחד עם זה אני רוצה להראות לו שהוא חשוב לנו, הוא חשוב לנכדים, הוא חשוב למשפחה. באנו כולנו, בא לייבלה, עשה איתו שיחה שזה היה, בחיים שלי לא ראיתי אותם כמעט מדברים. פתאום ראיתי אותם מדברים, לייבלה רוכן מעליו, ומתעצבן וצועק. הוא התחיל לתת לי הרצאה שאני לא אשכח את זה כל החיים שלי. הוא שכנע אותי. הוא יכול להיות שאני לא הייתי חושב אחרת. אבל אנחנו לא יכולים להגיד לו, אתה רוצה למות, אז תמות. אין דבר כזה. אז נדמה לי יצאתי החוצה ואמרתי לך, או נדמה לי שאמרתי לך, אנחנו לא יכולים לשכנע אותו בהיגיון. אנחנו צריכים לשכנע אותו ברגש. פשוט נעמדנו סבובו, ואמרנו לו כמה הוא חשוב לנו, כמה הוא חשוב לנכדים, כמה הוא חשוב למשפחה, כמה הוא עוד יכול לתרום. אני אמרתי לו, אבא, לנכדים, הם רואים אותך כסבא, לא מעניין אותם סבא עכשיו בבית חולים, לא בבית חולים. אתה סבא, אתה יכול בזה, בחיים שלך בבית חולים, אתה יכול עכשיו להשפיע על הנכדים שלך. אני אמרתי לו, תשמע, אנחנו נעשה מה שאתה אומר, הבחירה היא שלך, אנחנו לא נעשה שום דבר נגד רצונך, אני רק רוצה שתדע שכל מי שעומד פה, אבל כל מי שעומד פה רוצה שתעשה את הניתוח הזה. והוא פרץ בבכי, כמו שעמוס אמר בהלוויה, פעם ראשונה ראיתי את אבא שלי בוכה, הוא ממש בכה, והוא אמר,
אני לא מבין למה, אבל בשבילכם אני אעשה את האיוולת הזאת. ככה הוא אמר. בשבילכם אני אעשה את האיוולת הזאת. אני חושב שאת כל התקופה בבית חולים אפשר לחלק לשניים, לפני הניתוח ואחרי הניתוח. לפני הניתוח הוא היה מאוד דיכאוני, מאוד שבוז, בלי שום רצון באמת לנסות להמשיך, ואחרי הניתוח הוא כאילו התעורר לחיים. בתקופה הזאת אני חושבת שזכינו לקבל אבא שלא היה לנו כל החיים. פתאום דיבר והוא סיפר והוא שיתף גם על מחשבות שהיו לו, על תפיסות עולם שלו וגם על ההיסטוריה שלו. תחושה שלו, שאנחנו כולנו עומדים סביבו, אומרים לו, אתה חשוב לנו, אנחנו רוצים שתעשה את זה. אני חושב שגם זה אולי בסופו של דבר מה שפתח אותו לדבר. יש מישהו שמקשיב, אז יש מישהו שמדבר. שאלתי אותו מה האירועים הכי משמעותיים. אז הראשון זה היה עלייה לארץ, הוא תיאר את זה כמשהו מאוד מרגש, הם בחרו כמעט, וזה היה משהו ככה מאוד מיוחד. הוא אומר שאי אפשר לתאר את השמחה הזאת. השני זה החתונה, השלישי זה הלידה שלך. שאלתי אותו מה איתנו, הוא אמר, אז כבר התרגלתי. באחת השיחות בבית חולים שדיברנו, אז הוא אמר לי מין משפט כזה, תראה, אני אדם פשוט, אבל חלק מדבר גדול. אני חלק מהתיישבות, חלק מהעלייה לארץ, חלק מהציונות, ואותי זה מאוד הפתיע הדיבורים האלה. כלומר, בחיים שלי לא שמעתי את אבא שלי מדבר בסגנון כזה בכלל. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה. קבליני אל שירייך, קלה יפהפייה, פתחי לי שערייך, אבוא בם אודיה. עוד לא תמו כל פלאייך, עוד הזמר לא שר, עוד ליבי מכה עם לייך ולוחש לו בלב. את לי את האחת, את לי את אמובה, את לי את המעט, המעט שנותר.